עכשיו עורך הדין גלעד שר, מי שעמד בראש צוות המסע ומתן המדיני בתקופת קמפ דיוויד, יושב ראש תנועת עתיד כחול לבן. גלעד שר, שלום לך. שלום, ערב טוב ירון. אתה שומע את אבו מאזן ביום שישי, ואני משער שאתה לא מופתע. אני לא מופתע, אני רק לא מבין את ההתנפלות עליו. אתה יודע, כשלא דיבר ביקרו אותו, כשדיבר מזלזלים בו בכוונותיו ומבקרים אותו בגסות, כפי ששמענו זה אתה. מזלזלים שיום למחרת הוא אומר, אני לא אוותר לעולם על זכות השיבה. אז הוא אומר, תראה, אני חושב שבכל זאת אנחנו שמענו בדבריו שנאמרו בסום שכל, בכל זאת חידוש יחסי, הוא הכיר פומבית בכך שבעיית הפליטים הפלסטינים לא תיפטר בשטח ישראל, אלא במדינת פלסטין כשתקום, או במדינות מושבם של הפליטים כיום. הוא שוחח בראיון שכוון אל הציבור בישראל ישירות, וכמובן שנועד גם להכשיר את הקרקע לכל מיני יוזמות. השאלה אם עצם הכיוון הזה לא, אם עצם הכיוון הזה הוא מכוון לציבור מסוים, זה לא מוציא את העוקץ מהמהות של הדברים שהוא אומר. אני מסכים. אני חושב שאמר נכון ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט שיש פרטנר ושצריך לדבר איתו, ואני מסכים ומוסיף שצריך לדבר איתו למרות חולשותיו ובעיותיו ומגבלותיו שידועות לא רק לימין בישראל אלא גם למרכז ולשמאל. והמרחק, אתה יודע, מלשכת מחמוד עבאס ללשכת בנימין נתניהו הוא בדיוק אותו המרחק, גם בכיוון ההפוך. לא זה עשה מאמץ מיוחד להתקדם להסדר, וגם לא זה עשה, ועד כה באמת כל אחד מהם בשנים האחרונות חיפש תירוצים, חיפש הנמקות, מדוע לא לשאת ולתת, במקום פשוט לדבר זה עם זה. אני חושב, אתה יודע, טוב לישראל שתהיה רשות פלסטינית חזקה, וטוב לישראל שתקום לצידה מדינה פלסטינית מפורזת ויציבה. אני אשאר לתגובה של אהוד אולמרט שאומר שמאז עלה ראש הממשלה נתניהו לשלטון, עשו צעדים לחיזוק תנועת חמאס על חשבון הרשות הפלסטינית. עד עכשיו בבחירות דיברו איראן, חברתי, פלסטינאים, כמעט כבר. בסוף, ירון, בסוף השאלה האמיתית, השאלה הקיומית האמיתית לגורלה של מדינת ישראל, גם אם מנסים להסתיר אותה במשך 4 שנים מתחת לשטיח צפה ועולה, ובזמן אולי הכי פחות נוח לממשלת נתניהו. כי השאלה היא מה עשתה הממשלה הזאת בראשות נתניהו כדי להבטיח את עתידנו, את עתיד המדינה כמדינה יהודית ודמוקרטית. וכדי לעשות את זה חייבים להיפרד מהפלסטינים, אין מה לעשות. צריך יהיה לעשות את זה או תוך כדי מסע ומתן איתם, או בערכות חד-צדדית ישראלית, בתהליך שאיננו מותנה בהם, במהלכים חד-צדדיים, שיהיו קונסטרוקטיביים. אבל לא, אולי גלעד, שאולי גם אתה תספר משהו מתוך החדרים. כלומר, מה הם מרשים לעצמם להגיד בתוך החדרים שהם לא יגידו לעולם בחוץ? תשמע, במקרה הזה אני שמעתי בתוך חדר המסע ומתן, מה ששמעו רבים וטובים לפניי ואחריי, רוב העם הפלסטיני, כפי שרוב העם בישראל, גם זה המצב אצלנו, רוצה בשלום, ושכדי להגיע לזה ברור להם שזכות השיבה לא תיושם במדינת ישראל, אלא במדינה הפלסטינית. ואתה רואה בעולם הערבי של היום את אבו מאזן מצליח להעביר כזה הסכם? נניח שידברו? תראה, אתה רואה שהוא מבוקר גם מבוקר קשות מאוד, כבר שורפים עכשיו תמונות שלו ולא של הצד האחר, האמריקה וישראל. ולאיזה אבו מאזן אתה מאמין? לזה של ערוץ 2 או לזה של מצרים? לאיזה אבו מאזן אתה מאמין? אני מאמין לזה שמדבר איתי בחדר המסע ומתן ומתחייב גם לעשות וגם לדבר פומבית. ואני מאמין בהליכה זהירה באופן מדורג ומבוקר באופן הדרגתי לקראת מציאות של שתי מדינות, כי אם לא יהיו כאן שתי מדינות לשני עמים אז לא יהיה כאן שום דבר שירון וילנסקי וגלעד שר ירצו לחיות בו. ולכיוון הזה כל מי שמוכן לדבר איתי ולהניח את נשקו כדי לעשות את זה, אני בשמחה אדבר איתו ולא אפסיק לדבר עד שנגיע למצב של שתי מדינות לשני עמים, ושישראל תהיה בטוחה בגבולותיה כמדינה יהודית, דמוקרטית, לגיטימית. אם זה כל כך בוער בך, אתה הולך לבחירות, לפוליטיקה, אולי הציעו לך? הרי זה לא נושא הרעיון, אבל אני לא הולך. לא הולך. אלה הדברים, עורך דין גלעד שר, תודה רבה. תודה רבה לך, ירון, ערב טוב.